קשוח להסביר את זה במילה אחת. כן, קודם כל במשפט קצר זה לא ייכנס. אנחנו יכולים את זה במשפט וחצי? כן. שיפרנו ביצועים של מערכת שבודקת תקינות של מערכות אוטונומיות, כמו רכבים אוטונומיים, רחפנים אוטונומיים וכדומה. מערכת התראה לזיהוי מדרגות, למנוע נפילות מכיסאות גלגלים. מעל מהירות מסוימת היא בולמת את הכיסא בצורה איטית. זה זיהוי אישונים של עכברים במערכת התנהגות. את רוצה אינטרנט בבית שלך? את רוצה נטפליקס יותר מהיר? תשאו לא ייתקע לך באמצע. מה אני אומר? תזרום. אנחנו עושים את האינטרנט יותר מהיר. לטוס, לסרוק את כל השטח, לזהות את האובייקטים שנמצאים, פשוט הוא יכול בעצם לקחת את זה לאן שהוא רוצה. אחי כך. אני ראיתי אותו יותר מחדרה שלי. לקחנו מצלמה רגילה והפכנו אותה למצלמה מהירה באמצעות שימוש בכל מיני בעיות. זה הרכיב שהוא כאילו המוח של המערכת כולה פה. מעל הנוסע באוטו, היברידי, חשמלי, בום, הלך הרכב, התקע. אנחנו בעצם משתמטים עליו מרחוק. מה שבטוח זה שהכל זה אולי. איך היא מחכה? עוזר למתכנת למצוא באג בקוד. היה לי כיף נורא. ארבע שנים זה הרבה זמן. נראה לי, לא יהיה לי מה לעשות עם עצמי, אני יושב פה בחדר פרויקטים. קשה אבל הכי טוב. מעניין, מרכיב אופקים. אנחנו ייצרנו את ווקיץ', מערכת שמייצרת קולות עבור ילדים עם לקויות תקשורת שאינם מסוגלים לתקשר בזכות עצמם. מערכת שהמטרה שלה היא להאיר את הכביש רק כשמכונית עוברת. שלום, אני מור. אז לנו יש תוכנה שאפשר לעצב בעזרת הוידאו בזמן שמצלמים את הוידאו. זה יכול להיות מטורף. זו שיטה גידול חדשה שאנחנו מפתחים, שמטרתה היא להימנע מעיוותים רדיאליים. כל ארבע שנים ועדיין לא הצלחנו לפתור אותה. בבקשה. הוא בעצם מוציא את הפיצ'רים של הדובר, מהירות, כיוון התנועה. זה פיצ'רים ויזואליים נוספים, ובכך מבין מה הדובר אומר. המערכת שלנו בעצם משתמשת בתוצאות שלהם כדי לעשות עקיבה על התפוזים. סופרים תפוזים. אנחנו בונים מערכת מדידה למדידת יעילות של התקן זיכרון מגנטי חדיש. מערכת של טעינה אלחוטית של סוללות. הסוללות עצמן נמצאות על גבם של הטלפים. יש לך ידע ואתה יודע לממש אותו וליישם אותו. ילדים עם מוגבלויות נוירולוגיות לא יכולים לדבר, אז הם עושים מבעות קטנות כאלה שמסמנות מילים שהם רוצים להגיד, ואז המערכת משמיעה את המילה שהם מנסים להגיד. חלק ממערכת של התמקמות, הפרויקט שלי בעצם מאפשר לעשות את זה בזמן אמת. ולמקם את זה בצורה מהירה וטובה. צמיד, שהמטרה שלו זה הסבה של תשומת לב של אנשים חרשים, אז היא אומרת את השם וזה פונה לצמיד, פרופיל ורכיב רטק. זה ניסיון לעשות אופטימיזציה במערכת שנועדה בסופו של דבר להיות סנסור מגנטי רגיש מאוד ברזולוציה מקומית. ראינו איזושהי פלטפורמה שמחברת בין נהגים שמחפשים חניה לנהגים שמפנים חניה. מערכת שמאבחנת לאנשים עם בעיות רוק, לוקחת צריקת CT שעשו לבן אדם ונותנת האם הוא בן אדם בריא או לא בריא. לקחת צילום CT, שזה בעצם צילום תלת-ממדי של כל שורש כף היד, מה שאתה יכול לראות את השבר בצורה מורפולוגית תלת-ממדית. אם מקבלים וידאו רועש, נגיד קול של מכוניות או בני אדם מסביב, אז אחרי שמפעילים את המערכת, אז היא בזמן אמת מוציאה כבר פלט נקי. מצלם את הקרקע ומודד גובה ומחבר את הכל ביחד ובעצם יוצר מפה טופוגרפית בזמן אמת. משתמשים באיזושהי שיטה של גיימינג בשביל לאסוף הרבה דוגמאות. אפשר לגלול, להסתכל על חתכים שונים של הגוף. לייצר דאטה שיאפשר לאלגוריתם להשתפר גם בעתיד. מערכת שמקבלת קובץ שירה ומפיקה את התווים שלו ואז מוצאת תווים שהיא למדה כנכונים. גם דברים קשים בסוף ניתן לפצח. יו, תודה. תמשיכו לעבוד ביחד? בטוח? כן, 100%. כן, לא תוציאים איתנו לכלוך על זה. אני, אף אחד לא רוצה לעשות איתי פרויקט. זה רומן ארוך שנים. אז היינו בתחילה שלישייה. הוא ראה אותי, אני ראיתי אותו. ואז היה איזה סיפור, סרטים וזה. ומשהו קרה שם. זה כמו הרגש. הוא המנוע. זה אהבה מיובת ראשון. כן. די, אחי, חלאס. חלאס, חלאס. ואמרתי, הוא יהיה הבן אדם שאיתו אני אעשה את הפרויקט גמר ב-20 שנה. באוניברסיטה. וואו. וכך יצא.